מה קורה חברים? כאן נועם דוד ערוץ ולוגים, והיום אנחנו אחרי מלא זמן שלא נפגשנו בוולוג מטורף. וואו, איזה יום הולך להיות לנו חברים. חכו, נעבור עוד בהרבה תחנות פה, הולכים לקרוע את העיר גבעתיים, עיר האורות. שערו איתנו, חברים? שערו איתנו. וחברים, אחרי שחייה מטורפת פה מאחורינו בבריכה העירונית, אמרנו נעצור קצת, נוריד את כל האימון. לאן אתה נוסע אחי? נלך לאכול משהו וזה. אז הנה אנחנו בכניסה לקניון פה. נועם עצור, נועם זה מדרגות. נועם עצור. טוב חברים, הנה אנחנו פה עם הרכב שטח של נועם, שהרגע קפץ פה את כל המדרגות. כן, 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 הדבר הזה חברים, הטיס אותו. וחברים, חזרנו אליכם פה אחרי יום מטורף. נועם הספיק לקנות לו פה איזה קילו גומי לחצי שעה הקרובה בערך. התפנקנו באיזה ארוחה טובה ככה בבלק, אחרי סיבובים פה של שעות. נועם, איך היה היום, איזה יום טירוף היה חברים. נראה אתכם בעזרת השם בוולוג בהמשך. ולוג סיום מטורף של עלי זהב. שערו איתנו חברים.